יחדן סניף הגיע לעלות לכם את המצב רוח, אז כולם קפוץ ולהריע פסטי סניף 30 בנושא ציונות, ואתם לא תאמינו כמה כיף הולך להיות. יוני, וידאו, יוני. זה וידאו.
תשאיר את ההופה בר. אביב מילת כמה את לובשת, מרמנה הייתה ומרצת, ומור מאושיות, חניכים שלכם בעיות, בתיאטרון עושה, על צד גודל, הופה בר. שיר לנו את ההופה בר. אם אתה לבן כוסף, ניצבת בפתישקף, ולא תשאיר את ההופה בר. אני עובדת במפקד, איתך אחת. לא מבינה איפה כולם, אבל לפחות יש לנו בנים. לישיבות מאחרות. חסרות לנו 2 מילות, ועלינו את תמיד צוגנים הופה בר. שידענו את ההופה בר. אם אתה לבן כוסף, ניצבת בפתישקף, ולא תשאיר את ההופה בר. ויש בעולם של פנטזיות מלא דמיונות. רק תביני, זה לא איני לשלוח כל היום הודעות, ולא בא לי להיות רשגדית של 2 בנות מסריחות מושלמות. תמיד את רוצה להיות מלכת הכיתה. את אחת שמנות מניאקות, יש לך ראש ביצה. מתי תפסיקי להציק לי? את מתנהגת נורא והיום. את מאחרת ואת חופרת. נמאס לי להיות המושלמת. 3 מכרות לא תמיד מסתדרות, אבל בסוף להעיף גם אותך כמו יונתן וקורל. לשתי חברות יש אותו החלום. בחלום שלי אני הנסיכה, בחלום שלי אני האחראית. החלום שלכם יהיה אמיתי אם תעריצו אותי. 3 מכרות לא תמיד מסתדרות, ואת רק מתכננות להעיף גם אותם כמו יונתן וקורל. ולשתי חברות יש אותו החלום. רגע, אוקיי. 3 מכרות לא תמיד מסתדרות, ורק מתכננות
אולי תצלמו, כאילו, אבל לא יכולה... לא מצלמים את כולם. עולה ליאור,